אז אנחנו חייבות להגיד שהרעיון להגיע לפה היה של לאה ינון. זה הבית ספר שבו היא למדה, המקום הזה. והיא ראתה את רונית באיזה ערוץ טלוויזיה. רגע, נספר שלאה ינון היא נכון, היא רכזת רווחה שלנו. רכזת רווחה של חברת טבע. אוקיי. והיא ראתה את רונית באחת, נדמה לי בחדשות או משהו, היא סיפרה על הפעילות והיא רק קיוותה שזה יהיה בכפר סבא. סוגים של דברים שאנחנו מכינים זה עוגות, עוגיות, פיצות, עשינו היום בצק סוכר, כל אחד לוקח עוגה אישית איתו הביתה, אנחנו משתדלות שבאמת הם ייקחו איתם משכורות. שיהיה מוצר בסופו של דבר שהם שיוכלו לקחת, ושיהיה טעים וכולם ייהנו, זה מה שחשוב. והם נהנים. נכון, מקוות. אנחנו פשוט לוקחים את האצבע ועושים מין לחיצה כזאתי לחיצה כזאת שזה ייצור כזה מין צורה כמו של בוטן כזה הכל, בסדר? שזה יהיה בעצם פה העיניים ופה הפה. אנחנו ממש נהנים כל פעם שאנחנו מגיעים לפה, חוויות שאנחנו מספרים אחר כך לחבר'ה בעבודה. אנשים נורא מקנאים בנו, רוצים גם להצטרף ולהתנדב, אז אני מקווה שבאמת אחרי החופשה של הקיץ יצטרפו לנו מאוד. כן, אחרי ההפסקה. אנחנו מקוות, תודה. אנחנו מקוות באמת שיצטרפו וגם משתתפים פה שישמעו ויצטרפו לנו. עשינו סדנת אפייה, סדנת אפייה מדהימה, כל החניכים פה, כולם השתתפו, כולם היו שותפים מלאים לתהליך, אפינו עוגות שוקולד